הדובר הבא שלנו, כמו שדיברתי בהתחלה, הוא נושא שככה דובר עליו בשוליים, זה הנושא של, נקרא לזה, בריאות הציבור והחי. יציג את זה דוקטור בוריס יעקובסון. בוריס הוא עובד השירותים הווטרינריים. הוא גם המנהל של, של המכון הווטרינרי ומנהל המעבדה לכלבת, ועוסק בנושא הזה לא מעט וגם לא מעט זמן. אז בוריס, בבקשה. ההרצאה הייתה רשומה של המבט, המבט של הרופא וטרינר, ואני רוצה לתת את ההרצאה ממבט של נגיף כלבת, כי יש לו חשיבות, יש לו חוכמה שלו, יש לו התנהגות שלו, ואז במבט שלו, וכמובן נתייחס גם לדרמה שהייתה בין 17 לשמונה, בין אוקטובר 17 למרץ 18. הרבה אנשים השתתפו בהכנת ההרצאה הזאת, וההרצאה הזאת הצגתי אותה לפני כחודש בכנס הכי אחד מהמכובדים לכלבת בארצות הברית, רביס באמריקס, והיא קיבלה פרס כהרצאה מצטיינת. אז לאלה ש... וכאן אני רואה את האנשים יודעים מה זה כלבת, אז רק להגיד שהמחלה הזאת פוגעת בבעלי דם חם, אבל היא ב-100% אפשר למנוע אותה על ידי חיסון. זה מה שמאפיין אותה, ודבר השני מה שמאפיין אותה, שההדבקה מתרחשת ב5-6 ימים אחרונים של ההופעת הקלינית של המחלה, וכל התקופה של דגירה היא סמויה ואף אחד לא רואה אותה והיא לא באה לביטוי. אנחנו מדברים בעיקר, יש בקבוצה של נגיפי הכלבת, יש הרבה נגיפים, ברוך השם אין לנו, כנראה עוד לא גילינו עוד כלבת בעטלפים, אומרים שאנחנו לא מחפשים מספיק טוב, אבל אנחנו מדברים על ג'נוטיפ 1, על כלבת של כלבים שנמצא בארצנו, ובאמת כאן לא מקום לדבר על הכלבות האחרות, אבל היא נמצאת פה, וגם החיסון שלה זה כלבת של הכלבים. עכשיו, הנגיף הוא הצליח במדינת ישראל, הוא היה מוצלח עד בראשית המדינה, שהוא היה בעיקר פוגע או מועבר על ידי כלבים לכלבים וגם לבני אדם, ואחר כך בשנות ה-2000, אבל אנשים עשינו, ראיתם, ההתנהגות, הנורמות באותם השנים היו שונות, ואז הייתה הרעלה המונית של סטריכנין של התנים, והכניסו את החיסון חובה של כלבים, זה שני אירועים ששינו את פני הכלבת, הוא היה צריך להסתגל. במה הוא הסתגל? הוא הסתגל לתוך השואלים, וכנראה, ואני לא ראיתי את זה כתוב, אבל האוכלוסיית השואלים כנראה לא נפגעה כל כך מסטריכנין, והיא הפכה להיות דומיננטית בשטחים, והיו כמעט לא היו תנים, וכלבת היה בשואלים, אבל למה זה הביא? שהיו לנו בעת המודרני 3 אנשים מתו מכלבת, כולל חייל ברמת הגולן. ואז, כמו שכל דבר זה דרמה במדינת ישראל, נתנו משאבים והתחלנו את החיסון האוראלי, ובהחלט אחרי שהוכנס חיסון האוראלי, מה קרה? אין כלבת בשואלים בכלל. תקף תראו, והכלבת חזרה, היא מצאה את הכלבים חזרה. וזה לפני חיסון האוראלי, אתם יכולים, הנקודות הצהובות, רואים שכלבת נמצאת בכל המדינה, ורוב המקרים שהיו, זה הנקודות הצהובות, זה שואלים. עשינו, נעשתה עבודה מאוד יפה של דוקטור דן דוד, ואז נגיף הכלבת הוא שימש גם כמרקר לאוכלוסיות, ורואים שיש כלבת שהייתה ברמת הגולן ובגליל, כלבת שבמרכז הארץ, 5 אזורים שונים שכמעט אין אינטראקציות בין האזורים, ונגיף הכלבת שימש כמרקר, כי הכלבת הזאת כנראה, לא כנראה, עוברת רק במגע, כפי שאמרתי, בנשיכה, במגע ישיר.
ואין נדידה שלו, זה לא שפעת, היא לא נודדת ברוח. אז התחלנו עם החיסון האוראלי, שבמתכונת מאוד מסוימת, עם שני חיסונים בהתחלה, אחר כך תקופה מאוקטובר עד אפריל, ועם רמת החיסון של 300 פתיונות בשנה, והכל היה טוב ויפה. וזה עבד. כאן זה עוד גרף שמרגיש מאוד יפה, איך כלבת בכלבים היה, הכחול היה, רוב היו הכלבים, אחר כך זה נעלם ועברו שואלים, והתנים, אתם תמיד היו בטווח, הם תמיד היו, אבל היו, זה ספיל אובר, זה לא כלבת שהסתובבה באוכלוסיית התנים. ותמיד היו קצת מקרים, בשואלים היה בכלבים, וחוץ מאת השנה האחרונה שהדרמה, שהשנה היא עוד פעם חזרה לקדמותה, יש לנו 14 מקרים, 10 בכלבים ו4 בתנים. הנה, אתם יכולים לראות, זה המקרים, כמי שלא בגרף, זה המספרים האמיתיים, יש לנו 14 מקרים, אין כלבת בשואלים, אין כלבת בתנים, גם בשנים האלה, עם התפרצות קטנה שהייתה באותו אזור בדיוק ב-10-11, בעמק מעיינות. איפה יש לנו כלבת? אבל בכל זאת יש לנו כ-20 מקרים בשנה, כל שנה, אז כל המקרים שלנו זה בגבולות. חוץ מההתפרצות, עוד פעם אתם רואים, זה רק בגבולות, והיא נעצרת כך או אחרת, ולא מתפרצת במדינה, ואיך זה בגבולות, אופה. לא יודע למה זה לא מנגן, זה צריך לנגן, אבל תאמינו לי, הנה, זה שנייה, אתם יכולים לראות, זה גבול, גבול לבנון, וכלבים שעוברים לפה ולשם מתחת לגדר. עכשיו, אנחנו ממשיכים את העבודה המולקולרית, ואם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו היום בעצם שני נגיפים, שני ליניג'ים, שני קווים של נגיפים שמסתובבים בארץ, אחד בגבול הצפון ואחד את ההתפרצות הגדולה בעמקים, ואין שום קשר, חוץ ממקרים בודדים, שזה כלבים, לא תנים, זאת אומרת, יכול להיות שכלב הזה פשוט העבירו מצפון לדרום, קרוב לוודא, זה כלבים משוטטים, ואין בעיה להעביר כלב מגליל או מרמת הגולן ולמצוא אותו בשם. אבל זה ממש מקרים בודדים. דרמה, אתם, כמי שזוכר, והיה חלק של הדרמה, שההתפרצות, 74 תנים חיוביים, תוך 6 חודשים, כזה דבר עוד לא היה, גם בשנים המאוד נגועות, והדבר היחידי שיכולנו להגיד לאוכלוסייה, זה תיקחו את מקל בייסבול. זה הכלי היחידי שהם יוכלו לצאת החוצה ולהגן על עצמם, זה באותה תקופה, זה ללכת עם נבוט. כי אי אפשר להגיד להם משהו יותר טוב, אבל כמובן, וזה תמונה של עכשיו בהרצליה. התנים ישנים בכל המדינה, תנים לא רק בעמקים, זה רק רציתי מה להדגיש, אבל כמובן שרואים תן כזה באמצע היום, באמצע היום הולך לתקוף ג'יפ, אז הוא בהחלט חיובי לכלבת, או אומרים שהאינדיקטור הכי טוב זה תנים שנהרגים על הכבישים, וכאן אתם יכולים לראות טן שנכנס לגריל של האוטו, והוא חי, תכף תראו שירדימו אותו, והוא גם חי חיובי. זאת אומרת, זה המקרים החיוביים לכלבת שהובחנו כמובן בין ה-74 אלה. אז מה הייתה? ההתפרצות הגדולה התחילה באוקטובר, ואתם יכולים לראות את התנים, והגיעה לשיא בחודש ינואר. ואם אנחנו מסתכלים, אז תנים היו הכוכבים, 72%, וכמובן זה עבר גם לבקר, גם לבקר לחלב,
היו לנו שני חתולים שאין לנו שנים. וכשאנחנו ניתחנו את המקרים, אז ראינו שהיו ארבע או שלוש חדירות שהם ניסו, הנגיף ניסה להיכנס והצליח בסוף. והצליח. מאיפה הוא בא? הוא בא מהגבול מירדן, ואתם יכולים לראות שגם שם הייתה התפרצות רצינית של כלבת. אז מה נעשה מיד? זה חיסון של חיות מחמד או בבעלים. היה, ושמעתם את הדילול שהיום כבר לא מרגישים את הכיפו, אבל יש לו חשיבות רבה, כי ברגע שיש מקרה חיובי, חשוב מאוד, כי יש עוד ברור שיש תנים שהם באינקובציה, ואם מורידים אותם, מורידים את הלחץ של המחלה באותו מוקד. לא כי פתרון, וכמובן חיסון, והגדלנו משמעותית את המספר הפתיונות לקילומטר, שאפשר לראות שזה לא פרופורציונלי. זאת אומרת, יש אזורים ש... למרות שפיזרנו הרבה יותר, אנחנו מודדים בתנים האלה שבדקנו אותם רמת לקיחת הפתיונות, קשה להגיע להכיל אותם, כי הפתיון הזה הוא בעצם, אי אפשר להכיל את התנים בפתיונות. הם לוקחים את זה הרבה יותר מהר, וזה המפות של רט"ג, שבאותה שנה היה התפרצות של ה... המחלה באזור. כאן זה שקופית החשובה ביותר שרציתי להראות. אנחנו התחלנו בנובמבר ואתם יכולים לראות את ה... צריך לזכור שלמרות שהרוב המקרים שגילינו אותם היו בינואר, אבל זה מקרים שבעלי חיים האלו באינקובציה, כי החיסון לא משפיע עליהם. ורואים שאם סופרים, עושים מודל לאינקובציה של 8 שבועות, רואים שכבר בינואר אין מקרים, או יורדים המספר המקרים. זה רק להסביר את זה. טוב, זה אתם יודעים שיש לנו, אז מה הפתרון? כי רוב התנים שהיו חיוביים זה תנים צעירים שאנחנו לא חיסנו אותם, כי אנחנו הפסקנו, או ככה הרבה שנים באפריל, ומתחילים באוקטובר, והם כבר נמצאים שם. אז בדקנו וראינו שאפשר לחסן בלילות, למרות שהתרכיב הוא תרכיב חי, וברור שבטמפרטורות של העמק יום אחד בשמש הוא מתבשל, ואתם יכולים לראות שזה מגיע ל-50 מעלות, אבל אם עושים חיסון בלילה, והתחלנו עם החיסונים בלילה רחובים באזור הזה על ידי רופאים רשותיים ופחחים של רט"ג, ו... אם נעבור עוד חודש, אז יכולים להגיד שכנראה שהאסטרטגיה הזאת הצליחה לפחות באזור הזה, כי עד עתה לא היו מקרים לא בסוף 18, לא כעת אנחנו נמצאים במקרים הבודדים. זה אזורי פיזור, גם עושים את זה דיפרנציאלית היום, גם וזה המפה מה שיש לנו היום, אתם יכולים לראות, יש לנו 4 תנים, 10 כלבים, שחלק מהם גם עוד סביחים של ינואר, אז זה המצב של הכלבת להיום, וכמובן, אחד מהפתרונות זה חיסון מבית לבית. זאת אומרת, אי אפשר, לא רק צריך לטפל בחיות בר, יש לנו אזורים שהרמת החיסון ביישובים האלה נמוך, אז שם צריך, אני גומר כבר, מבית לבית, זה אתם ראיתם, והמחלה יהיה איתנו כל הזמן, עד שבמדינות השכנות לא יהיה טיפול במחלה. אנחנו יכולים להחזיק את רמת החיסון, צריכים להחזיק כל כך, ככה שלא יהיה התפרצות. תמיד יהיו לנו מקרים, אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה, אבל אנחנו צריכים גם לעשות את זה כלכלית, כי היום... בגלל שהעלינו את המספר הפתיונות בכפול, היום הדבר הזה עולה כפול ממה שכל השנים מ-2005. וצריך לראות איך אנחנו מאזנים וכמה מדינה תיתן לנו תקציבים. תודה רבה.
תודה רבה לבוריס. אם יש שאלות, בבקשה, שקדי. האם המצב הזה שיש כל שנה בין 5-20 מקרים של כלבת, זה מצב שבאמת מדינה מתוקנת כמו OECD וכולי, כמו ישראל, יכולה לחיות אותו לא. אם המקרים האלה נמצאים 300 מטר מהגבול, ואפשר להגיד שחלק מהם, הם עברו את הגבול וחלק פגשו את מישהו על הגבול, אני חושב שלא יהיה לנו, זה יהיה. זאת אומרת, אפשר להגיד זה תקין או לא תקין, אבל אנחנו מחסנים גם, לא אמרתי, בירדן. אם יכולנו לחסן 20 קילומטר בירדן, 20 קילומטר בסוריה ו-20 קילומטר בלבנון, אז מים כלבת לא היה בא, ואז היינו נקיים מכלבת. שאלה נוספת, בבקשה. אמרתי, עם ירדן יש שיתוף פעולה, עם לבנון וסוריה, אתם יודעים איזה שיתוף פעולה יש לנו. אוקיי, אז שוב, תודה רבה לבוריס.